מאוד מקובל שיש וורט שעושים לפני מכריזים, שוברים צלחת, ואיך ששוברים את הצלחת, או בחתונה שהחתן שובר את הכוס, אז כולם צועקים? מזל טוב. על מה מזל טוב? זה שנשבר? זה שעד עצב. שנשבר? זה זכר... מה שעוד צועקים מזל טוב? שוברים כדי לבנות. או, אתם כבר עונים, אבל זה... אתם... לשבור בית כנסת זה בשביל לבנות חדש. אז מה נשבר שם בחתונה? מה נשבר שם בהתחייבות הזאת? מה אנחנו שוברים? מה אנחנו שמחים כל כך מהאובדן של אותה כוס ואותה צלחת? נבין מה זה השמחה הגדולה הזאת מהמזל טוב הזה. שנדע להיות, כן. אבל יש פה איזו סיבה פנימית, ואנחנו רואים שיעקב אבינו בפרשה שלנו, כשהוא בורח מאח שלו, שהגיע כנגדו עם שכרי חרב, עם צבא שלם, והוא בלבוש אזרחי, עם איזה אוטובוס קטן, עם כמה ילדים רכים, הולך נגדו, ואז יעקב אבינו מתפלל ומבקש מהקדוש ברוך הוא שיעזור לו. הוא אומר לו, קטונתי מכל החסדים ומכל האמת אשר עשית את עבדך. הוא אומר לו, תעזור לי. אבל אני שואל אתכם, אתם כבר שמעתם את ההבטחה המפורשת, שהשם אמר שהוא יעזור ליעקב, אני אקריא לכם את הפסוק, אנוכי עמך, ושמרתיך בכל אשר תלך, והשיבותיך אל האדמה הזאת, כי לא אעזבך עד אשר אם עשיתי את אשר דיברתי לך. הבטחה מפורשת, ילך איתך מההתחלה עד הסוף, סוגר את כל הקצוות, מבטיח לך. אז לא יעקב פתאום, הוא פחד. פחד בגלל שחשב שהתמעטו הזכויותיו. נהדר, נהדר. הוא חשב שמה, רש"י אומר, רש"י אומר את זה. שמה יגרום החטא. כל הכבוד, הגברת פה אמרה את פירוש רש"י. יפה מאוד, יפה מאוד. אבל אנחנו נקשה קצת על רש"י, כי בכל זאת יעקב אבינו הוא אחד מרגלי המרכבה העליונה. צדיק יסוד עולם. איך שייך אצלו שיתמעט החטא? הרי איזה חטאים יש ליעקב אבינו? נו באמת. יעקב אבינו זה לא, איך אומרים, אדם פה מהשורה. הוא לא אדם מהשורה. כן, זה על אדם, זה כמו האנשים, משה איש אלוקים, חצי אלוקים. אז יעקב אבינו זה האב טיפוס של האדם המושלם בעולם. איזה חטאים פה מדובר שמהם הוא פחד. הרי אנחנו יודעים שהוא ידע עצמו, בכל כוחי עבדתי את לבן, מסע ומתן באמונה, ובלילה לא תידר שינה מעיניי, היה לומד תורה גם בכמה דקות הפנויות שלו בלילה. איזה חטאים פה מדובר, ממה הוא פחד כל כך, שהוא נשא את התפילה הזאת, קטונתי מכל החסדים. זו תפילה מיוחדת שהוא נשא, איך שהוא בא לפגוש את אחיו. מה היה שם? אז בשביל זה נביא מה שאומר, פנים יפות, זה רבי פנחס הורוויץ. הוא היה, הוציא ספר פירוש על התורה, היה צדיק גדול מאוד, ושמה הוא מסביר שבין יש ראשון ליש שני חייב להיות באמצע עין. בואו אני אסביר לכם את זה, נשמע כן? נשמע מפוצץ, אבל מאוד פשוט. אם אני רוצה... עין כלום? כלום. כלום, לא משהו שמיש. בואו ניתן דוגמה, עין באלף, כן. בואו ניתן דוגמה, יש כביש, רוצים לסלול כביש חדש. בדרך לכביש החדש, שלום עליכם, בדרך לכביש החדש, עושים כביש מקורצף. מכירות את הכביש המקורצף, אי אפשר לנסוע עליו, אי אפשר לנסוע, אי אפשר להשתמש בו. הוא לא בר שימוש בכלל. אפילו לא נותנים לנסוע עליו מהירות, כי אנשים יכולים לעוף, רק אם זה חלק קטן, אבל שטח גדול של כביש מקורצף, זה יכול לקרות תאונות. זה לא מיועד לנסיעה בכלל. זה רק שלב ביניים, עד שישדרגו את הכביש וישימו את האספלט, ואז ישטיחו את זה, אז זה ייקרא כביש תקין. זאת אומרת, היה לנו כביש תקין, כדי כביש תקין, איך אומרים, תקין מינוס, שרצו לשדרג אותו, אבל עדיין היה אפשר לנסוע בו. אבל החליטו לעשות לו שיפוץ, היו צריכים להעביר אותו למצב שהוא לא שווה כלום, כביש מקורצף, אי אפשר להשתמש בו, הוא כביכול ירד ממדרגתו, כביש מקורצף הרי זה יותר גרוע מהכביש לפני שתקנו אותו. ואחרי שעשו את השיפוץ, אז קיבלנו כביש משודרג. אותו דבר גם אם אני ארצה לקחת את השולחן הזה שהוא יש, ואני ארצה לעשות ממנו כיסא, איך אני עושה את זה? יש לי יש איזה שולחן, אני צריך לבטל אותו, לשבור לו את הרגליים, לשבור, להתחיל לנסר, נכון?
הרי אין יותר שולחן, הרסתי את המהות של השולחן, ואז זה אני בונה כיסא אחר, ואז נהיה עוד פעם יש. אז הבנתם את הפטנט הזה? בין יש ליש, חייב להיות עין, חייב להיות ביטול מסוים. או, זה טוב שיש לכם את זה בראש, עכשיו נראה איך זה עוזר לנו בחיים. אז אומרים ככה, יעקב אבינו באמת היה לו שלושה שלבים בפרשה הזאת. היה לו את השלב הראשון שהוא הלך לביתו של לבן ושהוא למד תורה לפני זה עוד בישיבת שם ועבר. זה נקרא יש ראשון, זה נקרא גדלות ראשונה. אחרי זה הייתה לו כביכול ירידה, מצב שהוא חשש מאוד, כתוב ועירה מאוד, שהוא פחד מהפגישה עם עשיו. מה הוא פחד? שמא יגרום החטא. איזה חטאים יש לו שאלנו? אז הוא חשב ככה, הוא אמר שאני הולך בדרך, אין לי זמן לעסוק בתורה כמו שעסקתי בה שהייתי יושב בביתו של לבן. כי אני בורח, הוא ברח פיזית. ברח, לקח את הנשים ואת הילדים ויצא לדרך. אז אומנם לא היה לו זמן לפתוח דף גמרא לשבת ללמוד. אז הוא אמר, או, עכשיו אני במצב שאפשר כביכול לקטרג עליי, אפשר למצוא בי כל מיני חטאים. ירדתי, הוצאתי את עצמי מביתו של לבן, עם כמה שהיה קשה שמה, ששמה שמרתי על מדרגה של צדיק, ועכשיו אני מתלטל נם ונד. אני לא שומר את המצוות. כביכול נכנסתי למשבר. ולכן הוא נשא את התפילה באותו זמן, והוא העיד על עצמו, קטונתי מכל החסדים, אני לא רואה בעצמי מדרגה. באמת נפלתי מהמדרגה מה שהייתי בבית לבן, שהייתי שם יושב ולומד תורה. ואתם יודעות שמי שלומד בזמן הפנוי שלו, זה נחשב לו כאילו למד כל היום. זאת אומרת, אם בן אדם היה צריך לעבוד, כמוהו, שהוא היה לו התחייבות לעבוד בשביל אשתו, או בשביל הבקשה של השבר שימשיך עוד 6 שנים לעבוד, אז, ולא היה לו זמן, והוא באמת ניצל את כל כוחו לבד הבית, אז בזמן שהוא לומד בלילה ובבוקר, זה נחשב לו כאילו למד כל היום כולו, כן? אבל שהוא היה במנוס, אז הוא כביכול היה אנוס, הוא היה פטור מלימוד התורה, אבל בכל זאת הוא הרגיש שהוא נפל ממדרגתו, וזה נחשב לאדם כמוהו כחטא, ככה הוא ראה את זה. ולאחר מכן, לאחר הישועה הגדולה, שהוא קיבל, שעשיו כמובן קיבל אותו והתחבקו וכל הסיפורים, אז הוא הגיע לגדלות שנייה. שגדלות שנייה זה הרבה יותר מגדלות ראשונה. כתוב, וישב יעקב, פרשה שנקרא אחרי זה, בארץ מגורי אביו. ישב, הגיע למדרגה של שלווה, של עולמך תראה בחייך, של עבודת השם, של צדיקים. יש לי שאלה. בכבוד. אני לא יודעת אם זה קשור כל כך לפרשה. אבל ראיתי שיעור שהסביר שאברהם היה יותר קטע של חסד ויצחק היה של גבורה. ויעקב היה תפארת. תפארת. האם זה שהוא התחיל כל פעם לגדול ולגדול לגדול זה חלק מהעניין או שזה לא קשור? תראי, זה לא קשור באופן ישיר למה שאנחנו מדברים כרגע. מידתו של יעקב, מידת הרחמים, זה לאו דווקא מעיד על מה שאנחנו מדברים עכשיו, על העניין של נפל, היה גדול, אחרי זה נפל, זה שייך לכל אחד, בכל מדרגה אפשר למצוא את העניין הזה. ואחרי זה עוד פעם בנת עצמו. במילים פשוטות, נגיד מה אנחנו מדברים, משבר, זה אותיות, מבשר. סליחה. מבשר. זה עושה לך בשורה חדשה. דווקא כשאתה נופל, וזה לא משנה אם היית איש של חסד, או היית איש של גבורה, או אתה איש של תפארת, כשאתה כביכול נתקל בניסיון קשה, נתקל בחומה, אתה צריך להשקיע כוחות כדי לעבור מעל אותה חומה, ואחרי זה אתה מגיע למדרגה הרבה הרבה יותר גדולה, וזה הפירוש מה שחזל אמרו, שבע ייפול צדיק, מה, איפה הוא ייפול? מה צדיק צריך ליפול? הרי אין לו חטאים, זה צדיק, צדיק אין לו חטאים. שההסבר החסידי הוא שכתוב על הצדיקים בעולם הבא שהם הולכים מחיל אל חיל, הולכים ורצים ממדרגה למדרגה. עכשיו, איך עולים ממדרגה למדרגה? צריך ליפול, אין מה לעשות, צריך ליפול. כי כאשר אתה רוצה להגיע למדרגה יותר גבוהה ממך, הנפילה כביכול זה התמודדות.
כאשר אתה נופל למדרגה, כמו שיעקב נפל לסיטואציה שהוא לא בנוי אליה כביכול, מלחמה, עם אח שלו, עם עשיו, להכין את המשפחה למלחמה, הוא פחד מאוד, על מצב שהוא לא רגיל אליו. וכשהוא התמודד עם המצב הזה, והוא התמודד יפה מאוד, זה נדבר אחרי זה מה הוא עשה, אז הוא הצליח מאוד. הוא הצליח לנצל את המצב לטובה, הוא עשה שלום עם אח שלו. ואז הוא הגיע למצב של שלמות בעבודת השם שלו, שזה פרשת וישב, וישב יעקב. אז רואים שזה מורכב משלושה שלבים, כל החיים שלנו וכל עלייה למדרגה למעלה, היא מורכבת מהעין הזה שבאמצע. אנחנו לפני יוטט כסלב, נכון? יוטט כסלב, יש גם כן את העניין הזה, רואים את זה בצורה מוחשית שם. איך? יש מה שחסידים אומרים לפני פטרבורג, ומה שאומרים אחרי פטרבורג. עכשיו בואו נסביר מה זה פטרבורג, זה הבית כלא שאסרו את האדמור הזקן, בגין הפצת חסות, כן? שם הוא ישב. עכשיו לפני פטרבורג, חסידים אמרו שהמאמרים היו קצרים, אבל מלהיבים את הלבבות. ואחרי פטרבורג, אחרי שהאדמור הזקן נאסר, הוא יצא, ואז המאמרים היו בהרחבה הרבה הרבה יותר גדולה, מאשר יותר, באופן שנקלטים בהבנה והשגה, ובשופי גדול, בשפע גדול, ובהרחבה. זאת אומרת שהמאסר שהאדמור הזקן היה בו, הוא למעשה המשבר, הירידה כביכול של האדמור הזקן. עוד פעם, אנחנו זה שבע יפול צדיק, זה כביכול ההתמודדות שלו שמה במאסר, והאור הירוק שניתן לו, הרים את כל החתורת החסידות לגבעים שלא ידע קודם לכן. זה מה שנקרא מאמרים של אחרי פטרבורג. אז היה גדלות ראשונה של האדמור הזקן, זה מאמרים הקצרים. אחרי זה היה את המשבר שזה המאסר. ואז היה את הגדלות השנייה שזה מקביל ליעקב של וישב. היה מאסר? הלשינו עליו. שהוא... היה אסור להפיץ תורה. היה אסור להפיץ תורה בתקופה. הלשינו שהוא עשה את זה? כן. בואו נדבר קצת על העניין, אולי נשמור את זה להתוועדות שבוע הבא. זה יהיה נושא ההתוועדות, נדבר על זה, כן? אז יהיו תתקיס לב שבוע הבא, נעשה פה התוועדות בלי נדר. זה בדיוק יוצא יום רביעי, כן, אנחנו נעשה פה התוועדות, משהו חבל הזמן. ואז אנחנו נרחיב בכל העניינים. רגע, שאמרתי חבל על הזמן, לא אמרתי איריס מכינה אוכל. אתם שמעתם? אני לא שמעתי כזה דבר. אני לא אמרתי ככה. אמרתי חבל על הזמן, נעשה ניגונים, נעשה זה, נשיר. לא אמרתי זה, שלא יבואו אליי, אמרת חבל על הזמן, זה פה פרי קורס מיל. לא אמרתי זה. רק שיהיה ברור. אוקיי, הרבי הרשב, אמר על האדמור הזקן, שהוא היה במאסר שם, שהוא כמו זית שקדשו אותו. ומה עושה זית שקדשו אותו? מוציא שמנו. שמנו זה סוד. אז האדמור הזקן כביכול במאמר, במאסר מה שנהיה שם, זה כאילו כמו המשל של הקטישה של הזית, להוציא המשבר הזה של המאסר, ה-53 יום שהוא היה שם, זה הוציא ממנו את השמן זית זך. ואני רוצה לסכם את הנושא הזה, זה נושא מאוד מעניין. אתם יודעות, בשנת 77 הרבי קיבל התקף לב מאוד קשה, בשמחת תורה, והיה, הוא נאלץ כביכול להיעלם מעיני החסידים, וכשטיפלו ברבי, היו צריכים להביא לו זריקה במהלך הטיפול הרפואי שהוא קיבל. והרבי שאל את הרופא המזריק, מה מושך את הדם, המזרק או הוואקום? המחט או הוואקום? סליחה, המחט או הוואקום? הוואקום, מחט בלבד לא יעזור. גם בלי הוואקום זה לא יצא. לא יודע, אם בן אדם ברברי תוקע בום את המזרק ככה, שואב, עובד גם בלי המחט, נכון? אז העיקר זה הוואקום. מה אני בא להגיד בדבר הזה? מה הוא בא להגיד לו? הוא הרבי אמר לו גם לפרסם את זה. הוא בא להגיד לו, הוא אמר לו, בא לי אדם שאמר לי שהוא מרגיש שהוא לא שווה כלום. שהוא כלום, שום לי, כלומניק. ואני אמרתי לו, אומר הרבי, שהכלום, הוואקום, המשבר שאתה נמצא בו, הוא יכול למשוך
את הדברים הכי הכי גדולים שלך בחיים. וקום זה ריק. וקום זה ריק, כן. שאדם מרגיש את עצמו שהוא נפל. מה, לא קורה שמרגישים את עצמנו מדוכדכים? קורה. קורה הרבה פעמים, כל אחד מרגיש שהוא קצת נפל, שהוא קצת זה, שהוא קצת פה, שהוא לא שווה כלום, שאין לו מה לעשות בחיים, ואז הוא מתחיל לשיר, רק אל תתייאש, רק על זה, כל אחד בחיים. אומר הרבי, דווקא המצבים האלה, הם מצבים שמהם אפשר להתחיל, אפשר להתחיל לטפס. זה הנפילה של, כל הנפילות הקטנות האלה הן בעצם מקפצות. וזה באמת... אני רוצה. רצון כדי לתבוע בו. בוודאי. להעלות למדרגה. עכשיו נחזור למה שאמרנו בהתחלה ונבין למה שוברים ואומרים מזל טוב. כי ברגע שיש משבר, יודעים שמשם תבוא עלייה גדולה. ולכן שמחים בדבר הזה. וכשהזוג מתחתן, אז דבר ראשון יש כל נפץ, אומרים מזל, אומרים להם, תראו, אומרים להם דברים עמוקים ביהדות, במנהגים, אומרים להם, אתם הולכים לבנות בית, אבל דרך אגב שתבנו בית, יהיה לכם קטטות, ריבים, בלגנים, עניינים, אתם צריכים להתייחס למשבר, לכל משבר שאתם תחוו, כביכול כמו שהוא מבשר לכם את הטוב שעומד להגיע. להתמודד איתו, להתמודד עם כל מכשול בחיים, כמו שהאדמו"ר הזקן התמודד במאסר, כמו שאנחנו לא נדרשים לכאלה ניסיונות, להיות בחדר שאין בו חלון, בלי אור, שאפילו לא יכולים לדעת מה השעה, 53 יום, מה קורה לבן אדם כמונו שמים אותו כזה מקום? בוודאי. זה שם הוא היה בתנאים מאוד מאוד קשים. מתחרפן. כן. כן. יפה מאוד.